דף קרב בית עמוד א', היום בעמוד שלנו נראה מתכונותיו של נר, נר לאחד, נר למאה. אתה מדליק את הנר, אדם אחד נהנה ממנו כמו מאה אנשים, אותו דבר. נשמתו של האדם קרויה נר, כך גם חיוכו, כשהוא מאיר פניו לאחר, כשהוא מטיב עם מישהו אחר, כל הדברים הללו יש בהם את אותו דבר. נר לאחד, נר למאה, כשאדם טוב, הוא טוב לכולם. ויותר מכך, כמו שנר, כמה שהוא נותן לאחרים, הוא נשאר אותו דבר, לא יחסר משלהבתו כלום, הוא ייתן למאה, לאלף, לחמש אלף נרות, הכל בסדר, הוא נשאר אותו דבר. כך גם בן אדם שמטיב עם אחרים, אם זה ברוח, אם זה בגשם, אם זה בממון, בכל דבר אחר, זה נראה כביכול שהוא נחסר, אבל לעולם לא. כשאתה מטיב עם אחרים, כמו נר, תמיד מה ששלך יישאר לך ורק יתפתח ויוסיף עוד כשתהיה טוב לאחרים. אומרת הגמרא הקדושה דף קכ"ב עמוד א' למעלה, ואמר רבי אבא בר כהנא, אמר רבי חנינא, אתמול כבר הבאנו דין בשמו, נראה היום שני דינים נוספים. קרונות של בית רבי, היה כמין ריקשות כאלה, קרונות שהובילו בהם אנשים, מותר לטלטלן בשבת. שואלת הגמרא, אמר לו רבי זרע, מדובר כאן בקרונות קטנים שניתנים באדם אחד, או רק, או אפילו כאלו גדולים שבשני בני אדם, וגם אותם על אף שאין דרך לטלטלם, גם כן אתה מתיר. אמר לו, הוא ענה לו, כאותן של בית אביך, כמו שיש לאביך בבית, שבאמת מדובר בקרונות קטנים, אבל הגדולים, כיוון שאדם קובע להם מקום ולא מטלטל אותם, אסור לטלטלם. ואמר רבי אבא בר כהנא הוראה נוספת, לא לעניין שבת, לעניין יין נסך. התיר להם רבי חנינא לבית רבי לשתות יין בקרונות של נוכרי בחותם אחד. כשנוכרי היה מביא יין, זאת אומרת כך, כל יין של גוי, גם של יהודי שגוי נגע בו בלי חותם, אסור בשתייה. למה אני חושב שאותו גוי ניסח את זה לעבודה זרה? דווקא יין של יהודי, ואם זה נמצא בידו של גוי, יש שני חותמות, רק אז מותר. לבית רבי הוא התיר בחותם אחד, כך כתוב. אבל ולא ידענה אם משום דסבר לה כרבי אליעזר, שהוא דעת יחיד שסובר שחותם אחד כבר מספיק, או שבאמת הוא סובר כחכמים שצריך תמיד שני חותמות, אבל כאן לבית רבי הוא התיר משום עמדה דבי נסיעה. אותו מוביל, אותו גוי שמעביר את היין, הוא יחשוש לנסח אותו, והוא לא יוכל להחליפו, כיוון שלפחות יש חותם אחד. הוא לא יתאמץ כל כך, כי הוא פשוט פוחד. ולכן הוא אומר, של בית רבי, שהם מקורבים למלכות, הם נשיאים, להם יש אמתה, להם יש פחד, בעצם אימתה מוטלת על אחרים, ורק לכן הוא התיר להם בחותם אחד. אומרת המשנה הקדושה, במשנה הקודמת ראינו מה קורה גוי שמגיע לכבות ליהודי. עכשיו המשנה תדבר, גוי שעושה מלאכה בשבילו ויהודי נהנה, או גוי שעושה מלאכה בשביל יהודי, מה הדין? אומרת המשנה, נוכרי שהדליק את הנר משתמש לאורו ישראל. אם הוא הדליק את זה לעצמו, מותר ליהודי גם כן ליהנות. אבל, ואם בשביל ישראל הוא הדליק את הנר הזה בשביל היהודי, אסור, אסור ליהודי ליהנות. אותו דבר, מילא מים להשקות בהמתו, ומילא מים כמובן במקרה של יהודי אסור, מבור שהוא רשות היחיד לרשות הרבים וכדומה, אסור, אז היהודי יכול להשקות אחריו את בהמתו. אבל ואם בשביל ישראל כל המילוי הזה נעשה בשביל היהודי, אסור. אותו דבר, עשה נוכרי כבש לרד בו, הוא נמצא על הספינה, הוא התקין לעצמו כבש כדי לרדת מהספינה ליבשה, יורד אחריו ישראל, כיוון שהגוי עשה את זה לעצמו. ואם בשביל ישראל, אסור. הגמרא תסביר למה צריך את שלושת המקרים להורות לנו את אותו דין. מספר את הגמרא, מעשה ברבן גמליאל וזקנים, שהיו באים בספינה, זה היה בשבת, זאת אומרת, הם עלו על הספינה כמובן לפני שבת, אבל בשבת הם הגיעו לעיר, ליבשה, ועשה נוכרי כבש לרד בו, וירדו בו רבן גמליאל וזקנים. בעצם אנו רואים מעשה, כמו שראינו במשנה, שברגע שהגוי עושה כבש לעצמו, מותר ליהודי אחר לרדת בו. אומרת הגמרא, הוא צריך להביא את שלושת הדוגמאות, גם לגבי נר, גם לגבי מים, שהוא ממלא מים מהבור, וגם לגבי כבש לרד בו מהספינה. דייש מיני נר, אם הייתי אומר לך רק את המקרה הראשון, היינו אומרים משום דנר לאחד נר למאה, זה תכונתו של הנר, כשאתה מדליק, זה אותו הדלקה לאחד ולמאה, ולכן אין חשש שהגוי יבוא לתרוח ולהרבות בשביל היהודי. אבל במים, גם במקרה שבאמת הגוי ממלא רק בשבילו, הייתי גוזר דין מעתי להפוש, שאולי הוא ירבה מילוי מים בשביל היהודי, וזה כבר אסור, לכן אני מחדש לך שגם במקרה כזה מותר. וכבש למה לי? ואם כן, כבש זה הרי בדיוק כמו נר, כבש לאחד, כבש למאה. למה צריך להדגיש לנו, אומרת הגמרא, מעשה דרבן גמליאל וזקנים כמשמלן, הגמרא רצתה להביא את המעשה, כדי להראות לנו באמת מעשה רב כדברי המשנה, לכן הביאה הגמרא את הדין שמתקשר למעשה המדויק שהיה עם רבן גמליאל. תנו רבנה נוכרי שלי קטע סבים, הוא בעצם תלש הסבים בשביל הבהמה שלו, מאכיל אחריו ישראל, זאת אומרת הבהמה שלו גמרה לאכול, היהודי יכול להגיע עם הבהמה ולאכול, על אף שהסבים הללו נתלשו בשבת. אבל אם הוא תלש אותם בשביל ישראל, אסור, כמו שראינו במשנה, מילא מים להשקות את בהמתו, משקה אחריו ישראל, ואם בשביל ישראל, אסור. זה גם כן ראינו במשנה, אבל שימו לב, במה דברים אמורים, דווקא שאין מכירו, אבל מכירו אסור. ברגע שהגוי מכיר את היהודי, אני כבר חושב שהוא עשה את זה גם בשבילו, ולכן אסור ליהודי ליהנות מזה.
שואלת הגמרא, רגע, אתה אומר לי שמותר לאכול את העשבים שנתלשו על ידי הגוי בשבת במקרה שהוא לא מכיר אותך? איני, זה הרי לא נכון, זה לא כך, ואמר אבונה, אמר אבי חנינא, מעמיד אדם בהמתו על גבי עשבים בשבת, זאת אומרת, מותר לו להעמיד אותה על גבי עשבים, והיא תלך ותאכל. על אף שאדם מצווה על שבידת בהמתו, זה דווקא שלא יעשו במלאכה, ולא שהיא עצמה לא תעשה מלאכה, אם היא תולשת לבריאות, אבל לא יעמיד אותה על גבי מוקצה בשבת, הסבים שנתלשו בשבת, כיוון שאני חושש שהוא עצמו יבוא בידיים ויאכיל אותה, והסבים הם מוקצה. לכן, במחוברים אני לא חושש שיתלוש, אבל בתלושים אני חושש שהוא ירים ויאכיל, ואם כן, איך כאן אתה מתיר לאכול אחרי הגוי הזה שתלש, גם אם הוא לא מכיר אותך, אבל הסבים הללו שנתלשו הם מוקצה, איך מותר? עונה הגמרא, אתה צודק, דקאים לה באפה ואז לה היא ואכלה. זאת אומרת, אני לא עומד ליד העשבים, אני רק פשוט מתמרן אותה, חוסם לה את הדרך כאן, חוסם לה שם, עד שהיא חייבת ללכת לשם ולאכול את העשבים, זה מותר. כל החשש שאני עומד ליד העשבים, ואז אני עלול לבוא להרים אותם, את המוקצה הזה בשבת, ולהאכיל את הבהמה. אבל ברגע שאני עומד בריחוק מקום, אין בעיה. אומרת הגמרא, בעצם מה ראינו בברייתא שיש הבדל בין מכירו ללא מכירו? אמר מר, במה דברים אמורים דווקא שאין מכירו? אבל מכירו אסור. שואלת הגמרא, איך ייתכן? המעשה עם רבן גמליאל, הם ראו יחד בספינה, בהפלגה, ככל הנראה הוא הכיר אותו. הרבן גמליאל מכירו אהבה. עונה הגמרא, אמר, אביי שלא בפניו אהבה. רבן גמליאל באותו זמן שהגוי התקין את הכבש, לא היה על סיפון הספינה, הוא כנראה היה בבטן האונייה וכדומה. הוא לא ראה את הגוי, ושלא בפניו, אין בעיה גם כשמכירו. רבא אמר אפילו תימא בפניו, זה כן היה בפניו, אבל נר לאחד נר למאה, כפי שאמרנו לגבי נר, גם לגבי כבש, אין מה להרבות יותר בשביל היהודי. והגוי צריך לעשות כבש לעצמו כדי לרדת מהספינה. כשהוא מתקין לעצמו, הוא עושה גם לרבן גמליאל על הדרך, ולכן אין שום בעיה. שואלת הגמרא מיתי, ואתה רבא אומר שמותר אפילו בפניו, כיוון שנר לאחד נר למאה? כתוב כך, אמר להם רבן גמליאל, הוא אמר לאלו שהיו איתו, הואיל ושלא בפנינו עשהו נרד בו. שימו לב לניסוח, במפורש הוא אומר, דווקא בגלל שזה לא היה בפנינו, קשה על דברי רבא. עונה הגמרא, אימא לא, הואיל ועשהו נרד בו. זאת אומרת, מסביר רש"י נכון, הוא אמר שלא בפניו, כי זה באמת הייתה הסיטואציה. זה לא היה בפניו, אבל על פי דין מותר, גם כשזה בפניו, כל עוד והוא לא יכול להרבות כאן משהו מיוחד בשביל היהודי, מותר לעשות זאת. מביאה הגמרא קושיה תשמע, עיר שישראל ונוכרים דרים בתוכה, עיר מעורבת שגרים בה גם יהודים וגם גויים. והייתה בה מרחץ המרחצת בשבת, מרחץ פעילה בשבת, כמובן שגויים מוחצים בה וגויים מחממים את המים, הם אחראים על כל התפעול. מה קורה אומרת הגמרא אם יהודי רוצה לבוא להתרחץ מיד בצאת שבת? המים שהתחממו הרי התחממו בשבת. שאלה אם מותר או לא אסור. אומרת הגמרא, אם רוב נוכרים, רוב הרוחצים במרחץ הזה הם נוכרים, מותר לרחוץ במיד כי המים התחממו לצורך אותם נוכרים. אבל אם רוב ישראל, רוב הרוחצים במוצאי שבת לכל הפחות הם יהודים, אסור כי המים התחממו דווקא בשבילם ולכן ימתין בכדי שיחמו חמין. תחכה את הזמן הזה במוצאי שבת, הזמן הזה שלוקח לחמם את המים, תחכה כדי שלא תהנה ממלאכת שבת. בכל אופן אנחנו רואים פה החימום נעשה כאחד גם לגויים וגם ליהודים. ואם כן אתה רואה שלא משתמשים כאן בסברה של נר לאחד נר למאה, אני עדיין חושש, ועל אף שזה לא בפניו כמו שאמרנו, ועל אף שאתה לא מרבה בחימום יותר בשביל היהודים, בכל אופן אסור, קשה גם על הבית, גם על רבה, לפי שני התירוצים. עונה הגמרא פשוט מאוד, אתם, כי מחממי עדת הדרו במחממי. זאת אומרת, החימום לא נעשה גם וגם, אלא רק לרובם. ורוב מי שאוכץ כאן מוצאי שבת, אמרנו זה ישראלים, ולכן אסור להם ליהנות, כי זה נעשה אך ורק ודווקא בשבילם. אז גם כן יורד העניין שלא בפניו, זה לא משנה. וגם העניין הזה שהוא לא מרבה בשביל היהודי, כפי שאמרנו קודם, לדברי רבא, כאן עד רבה, הוא לא מרבה, הוא עושה את זה רק בשביל היהודי, ולכן אסור. תשמע מביאה הגמרא שאלה נוספת, נר הדלוק במסיבה, מסבים חבורת בני אדם, גם גויים, גם יהודים, מגיע גוי ומדליק נר. אומרת הגמרא, אם רוב, אומרת הברייתא, אם רוב נוכרים, מותר להשתמש לאורה, כי זה הודלק בשביל הנוכרים. ואם רוב ישראל, אסור. מחצה על מחצה, גם כן אסור. לפי מה שאומר הבאי, למעלה ברור שזה לא קשה, כי כאן זה בפניו וברור שאסור. אבל לפי מה שרבא אמר, שגם במכירו מותר, ואפילו בפניו, וכל הסיבה היא כיוון שהוא לא מרבה כלום בשביל היהודי, כי נר לאחד נר למאה, אם כן קשה, למה כאן אסור? עונה הגמרא פשוט מאוד, כפי שענינו לגבי מרחץ. אתם נמי, כי מדלקי הדת דרובה מדלקי. זה לא שעל הדרך ליהודי, והוא לא מרבה כלום בשביל לא, אלא להפך, הוא מדליק כאן רק בשביל הרוב, רק בשביל היהודים, ולכן אסור, וגם במחצה על מחצה אסרנו, כי גם כן הם מדליקים גם בשביל היהודים. בהצלחה רבה, מחר נראה את ההמשך, את הסוף ככה, ונגמור את הפרק בסייעתא דשמיא. בהצלחה רבה, ולהתראות מחר.